שלושה חברי כנסת עלו השבוע להר הבית במסגרת שינוי המדיניות בנושא עליית ח"כים להר, בתוכם חבר הכנסת יהודה גליק, אמיר אוחנה, שולי מועלם, קודם לכן גם חברת הכנסת שרן השכל מהליכוד. אנחנו משוחחים כעת בעניין הזה עם הרב ישראל אריאל, ראש מכון המקדש. שלום לך. שלום, שלום. ובכן, האם אכן מדובר בצד חיובי, ח"כים עולים להר הבית, בתוכם גם כאלה שלא דווקא מזוהים עם כשומרי תורה ומצוות, או חלקם גם אורח חייהם שונה? איך באמת הרב מתייחס לעניין הזה? צד אחד צריך לשבח את עצם הצד הזה, אם כי צריך לזכור שזה מעט מדי, מאוחר מדי. אם ברמדאן עלו 3 מיליון מוסלמים להר הבית, עד לא נבוש, עד לא נקלם, שעובדה שקודם כל כידוע מספר היהודים שאומנם הולך ועולה במספרו בעלייה להר, אבל עדיין זה מספר מצומצם, ועם כמה ח"כים עולים באיזה אישור מיוחד, רק לבושתנו, לחרפתנו, זה לא עם שהוא ריבון על אדמתו ועל ירושלים. אפשר לומר שעל רקע הדיבורים של טראמפ הוא יותר רציני מאשר אנחנו, לצערנו. לענייננו, יש פה מצד אחד, אני שמח על כל אחד, כל אדם שמיר, לא רק, לא חושב שאני צריך לשמוח, אלא הקדוש ברוך הוא שמח. ולמה? בגלל שכתוב שבכל יום יוצאת בת קול מבית המקדש, אומרת, אוי לי שהחרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגליתי את בניי לבין אומות העולם. אם הקדוש ברוך הוא בוכה שם כביכול, כמובן מסכת ברכות, הוא שואי כערי ודי לילה בלילה. אז אם עם ישראל לא שומע את הקול הזה וממשיכים לישון, אז זה לא בסדר. ולכן כשרואים יהודים שעולים להר ובאים בכל זאת לחצות בית השם, אז גם השכינה שמחה שעם ישראל בכל זאת לא שכח את המקום, אם כי זה רחוק רחוק מה שצריך. כמו שמה שצריך באמת זה פשוט לבנות את בית המקדש השלישי, להחזיר את העבודה למקומה. לענייננו, לפני מה ששמעתי, לפחות חברת הכנסת השכל הלכה לפני כן למקווה, וזה חשוב. חשוב שלא נדבר על חברי הכנסת הדתיים שלפני כן הלכו למקווה כמו שצריך. אז אני שומע לא מעט אנשים חילוניים שזה דווקא עלייה להר מביאה אותם לחשבון נפש, ושואלים בדיוק איך נעלות, איזה נעליים עולים ואיך צריך להתאר במקווה. זה בשבילם חוויה רוחנית עצומה, זה מחולל את המהפך, שזה קיים הר בית השם, כדי לעורר בנו את הכמיהה ואת החיבור לקדוש ברוך הוא. מאידך, יש פה דבר חמור, שיש חבר כנסת שמוכנה, שהוא עולה להר בשביל הפרסומת, מנצל את ההר כקרדום לחפור בו. וזה דבר חמור, אומר, הר הבית, במקום מקדש, זה לא מקום לצבור נקודות איך אומרים, לגרוף קולות. הר הבית זה מקום שבאים אליו באמת לעבוד את השם. בימינו יש לזה משמעות שכל מי שעולה מחזק את הריבונות וקיים מצוות לשכנות, תדרשו ובאת שם, זה מצווה מהתורה לבוא לשם, להראות נוכחות בהר בית השם, במיוחד מול העלייה המונית של המוסלמים. פה מוכרחים להעיר הערה מקדימה, עצם העובדה שיש חבר כנסת שאומנם יש מכבסת מילים של נעטבים וסיפורים, אבל זה אדם שחוטא במשכב זכור, איסור חמור מן התורה שדינו מיתה, וזה הופך למנהיג בישראל, ויש מאחוריו, כן, יש פה מדברים עוד על גאווה, אנשים שמתגאים בלכלוך, בתואה, בתואבה. אוי לנו על המציאות הזאת. עצם המציאות שיש בליכוד אחד כזה, והם עוד מתחברים אליו, לוקחים אותו להר, ובושה וחרפה לכל עם ישראל. אוי לנו שזה המצב. אנחנו
עומדים לפני שבת חזון עוד מעט, הנביא ישעיהו זועק שם, כסדום היינו, לעמורה דמינו, זה סדום. מעשה סדום, בן אדם באופן רשמי, יש לו משפחה של שני גברים, אפילו אימץ לו איזה שני ילדים, אוי לנו שזה המנהיגות של דורנו, כסדום היינו, לעמורה דמינו, ממשיך אחרי ישעיהו בחזונו, שרייך סוררים, איזה מין שרים יש לנו, איזה מין חברי כנסת יש לנו, שמתפלשים בתואבה, וזה חלק מההנהגה, ובאים להתעטר בנוצות של הר הבית, של המקדש, בושה, בושה וחרפה. אני חושב שמוכרחים להזכיר פה עוד דבר שאולי הוא אפילו קצת אקטואלי. לאחרונה אנחנו חווים רעידות אדמה. אז אומרים לנו, כן, אנחנו השבר הסורי-אפריקני וכו' וכו'. בואו נשמע מה אומר התלמוד הירושלמי. למה באות רעידות אדמה? אומר הירושלמי, ועוון משכב זכור. לעוון משכב זכר, לעוון שמלווה אותנו. מהלך הדורות, אבל לא בצורה שנפוצה כל כך, ולא תוך כדי חגיגות ומצעדים, מצעדי גאווה, גאווה של סוטים, גאווה של חולי נפש, ואת המחלה הזאת רוצים להעביר לכל עם ישראל. אני אגב שומע ששר החינוך, אני מקווה שלא שמעתי נכון, אבל אם זה ככה, אז אוי ואבוי לנו. הוא מתיר להניף בבתי הספר את הדגל של אלה שחיים במשכב זכור. איזה שר ששייך לתורה? בושה, בושה וחרפה. אני מאוד מקווה שלא שמעתי נכון, ואם שמעתי נכון, שיוריד לרגע את הדגלים הללו. זה מחנך את הילדים לעשות כל תואבה, לאן אנחנו מביאים את ילדי ישראל. כך שיש פה דבר חמור מאין כמור. והייתי רוצה להוסיף שלאותו חבר כנסת, יש לנו פתגם ידוע שאומרים לצירה, לא מדובשך ולא מעוקצך. בלשון המדוברת למדובשך ולא מעוקצך. לא רוצים שהדבורה תיתן לנו דבש, אבל תוך כדי זה תעקוץ אותנו. אנא, אל תבוא לחסרות בית השם. תעשה תשובה. שב בבית. לא רוצים לא את הדבש שלך, ובוודאי שלא את העוקץ שלך. וגם הנביא אומר על זה, כי תבואו לראות פניי. מי ביקש זאת מידכם, רמוס חצריי. אתה בא לראות את פניי, אז תבוא בטהרה, בקדושה, לדבק בקדושה. בבית המקדש שלו הייתה שיא הצניעות. עשו שם תיקון גדול, שנשים לכו, גברים לכו, נתה עם כל הפריצות והלכלוך שלך, מגיע לרמוס, מביקש זאת מידכם, רמוס חצריי. ממש בושה, בושה גדולה לכל עם ישראל, ואני מתפלא שעוד לא קמה מחאה אדירה מול התואבה הזאת, שעוד אדם הולך להתעטר בנוצות של, נוצות לא, של עולה להר בית השם. Okay. זאת, כן. אני רוצה לסיים בזה שהרב קוק זצ"ל כותב שלצערנו תהליך הגאולה קשור לפעמים למציאות שאנחנו מתחילים בשפל, כך הוא אומר, נתברר לנו שהתחלת התנערותנו מאפר גאולותנו תתחיל באופן שפל, וכבר היה בימי עזרא עזרא לקח עמו את הפסולים שיהיו מסעים כעורים, זה לשון הגמרא. ומתואר שם שהם היו חללים את השבת, והיו, וחלק מהיישובים שם היו רואים לשם סדום, כך אומרת הגמרא במסכת קידושים, שהיו שם יישובים שממש, היו שם גילוי עריות, נסו שם נשים נוכריות, והיו שם ממזרים. מתוך זה אומר רב קוק, בסופו של דבר צמח בית שני בכל תפארתו והדרו, לפעמים זה מתחיל בשפל שבשפל, אבל בסוף, כן, בית שני היה
הפסגה מבחינה רוחנית של תנאים והמוראים, רבי יוחנן בן זכאי ושמעון בן שטר ושמעון הצדיק וכולי וכולי, ואנחנו מקווים שכולם יחזרו בתשובה, כולל אוחנה, כולל כולנו, ובעזרת השם נזכיר לבנות הבית השלישי בכל הדרו ותפארתו, במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן אמן. ראש מכון המקדש הרב ישראל אריאל, תודה רבה לך על הדברים. כל טוב.